ישראל על אויביהם ויבדום ב-25 בחודש כסלו היה. ונכנסו לאחיו ולא מצאו שמן טהור במקדש של הפח אחד, ולא היה בו להדליק אלא יום אחד בלבד, והדליקו ממנו נרות המערכה 8 ימים, עד שקדשו זיתים, והוציאו שמן טהור. ובכן, הרמב״ם אומר שהנס של חנוכה קרה ביום כ"ה בכסלו. כמו שכאן לשון הרמב״ם, היום שבו גברו ישראל ונחו מהמלחמה, היה ביום כ"ה בכסלו. כתב הפרי חדש, שעל זה רמז המילה, חנוכה. מה זה חנו? חנו מן המלחמה. בכ"ה בכסלו, אז נסתיימה המלחמה, אז חגגו את הניצחון. ככה דעת הרמב״ם. אבל המאירי, בחידושיו למסכת שבת, בדף כ"א עמוד ב', כותב שהחניה מן המלחמה הייתה ביום כ"ד בכסלו, ואותו היום בלילה בליל כ"ה כבר הדליקו את המנורה בבית המקדש. ולכן גם אנחנו מתחילים להדליק את הנרות ממתי? בערב. מיום ליל כ"ה. יום כ"ד בלילה, שזה ליל כ"ה, אנחנו מתחילים להדליק את נרות חנוכה, ואז מדליקים לשמונה ימים. לכאורה, לדעת הרמב״ם, צריך להבין למה אנחנו מדליקים את המנורה בכ"ה. הלא בכ"ה היה הנס. אז מתי? רק סיבות המלחמה. עד שנכנסו לבית המקדש, עד שהדליקו, מתי היה זה? זה היה, כן, בליל כ"ו. אז למה אנחנו מתחילים להדליק בכ"ה? להסביר את זה, נקדים קושייה אחרת. בגמרא כתוב במסכת שבת בדף כ"א, שכשנכנסו החשמונאים לבית המקדש, מצאו פח אחד של שמן, שהיה בו להדליק לילה אחד, ונעשה בו נס ודלק 8 ימים. מקשה מרן בבית יוסף, למה אנחנו צריכים לעשות חג 8 ימים? הלא הפח הזה הספיק להם ליום אחד. נעשה נס 8 ימים בסך הכל, עם הפח. אז כמה באמת הנס? 7 ימים, כי יום אחד כבר היה הפח הזה. היה צריך רק עוד 7 ימים שידלק, עד שיהיה להם שמן טהור. אז למה חוגגים 8 ימים? היה צריך לעשות חג של 7 ימים, לא של 8 ימים. הלא פח אחד מצאו כבר. אבל לפי מה שכותב כאן הרמב״ם, שיום כ"ה בכסלו זה היה יום הניצחון של המלחמה, אז אפשר לומר שהסיבה שאנחנו עושים היום הראשון של חנוכה, על מה הוא? הניצחון. על הניצחון. יום אחד על הניצחון, ושבעה ימים על הנס. כך אפשר לפרש דברי הרמב״ם. אבל יש עוד אפשרות להסביר את הרמב״ם. הרמב״ם פוסק בפרק ג' מערכות מדין ומוספין, שפעמיים ביום הכהן מדליק את הנרות בבית המקדש. לא כמו דעת ראשי שאומר רק בלילה מדליקים את הנרות. בבוקר מטיב את הנרות, בלילה מדליק אותם. בין הערביים זאת אומרת, מדליק אותם. אלא לדעת הרמב״ם בכל יום פעמיים מטיב את הנרות ופעמיים מדליק אותם. הכהן הגדול, הכהן הנכנס בבית המקדש, היה מטיב את הנרות, ואחרי שמטיב אותם מדליק אותם, גם בבוקר וגם בין הערביים, אותו הדבר. ומצאו סיעתה לדברי הרמב״ם בזוהר הקדוש, גם בפרשת אמור וגם בפרשת בעלותיך. בפרשת אמור כתוב שהכהן מדליק את הנרות, מטיב אותה ומדליק אותה, תראה זמנין, פעמיים ביום. פרשת בעלותיך כותב הזוהר, מה ההבדל בין בהטיבו את הנרות, בעלותיך את הנרות, בהטיבו את הנרות, בהדליק את הנרות, מה ההבדל ביניהם? אומר, זה חדה מילתה, זה אותו הדבר. מטיב את הנרות, זה גם מדליק אותם. מטיב ומדליק, שניהם. זאת אומרת שפעמיים ביום מדליקים את המנורה בבית המקדש. יוצא אם כן, שנכנסו לבית המקדש ביום כ"ה, הדליקו כבר את המנורה. אף על פי שבלילה שקודם לכן לא היה להם אפשרות להדליק, עדיין היו בתוך המלחמה. סיימו את המלחמה ביום כ"ה. אבל באותו היום, כשנכנסו לבית המקדש, מיד הדליקו את המנורה, בשביל לקיים את המצווה שבבוקר בבוקר בהטיבו את הנרות, כן? צריך להדליק את המנורה בבוקר גם כן. אז לכן, כיוון שהדליקו את המנורה ביום כ"ה גם כן, במילה אנחנו גם כן מדליקים את המנורה ביום כ"ה, רק כשאנחנו מתחילים, מי בערב? מתחילים מערב כ"ה. כן, יוצא ממדים, כך או כך, הנס של חנוכה מתחיל מיום כ"ה בכסלו. ולכן אנחנו מתחילים להדליק את המנורה בליל כ"ה. על פי היסוד הזה של סברת הרמב״ם, נהגו בבתי הכנסת להדליק את המנורה גם בבוקר. בבתים שלנו אנחנו מדליקים את המנורה רק בלילה. אבל מפני שהרמב״ם סובר שצריך להדליק את המנורה בבית המקדש גם בבוקר. בית הכנסת זה כמו בית המקדש עכשיו. בית מקדש מעט. אין לך בית המקדש, מה יש לך? בית הכנסת. אז אתה מדליק את המנורה בבית הכנסת, זה זכר למקדש. כמו שבבית המקדש הם מדליקים פעמיים,
גם בערב, גם בבוקר. אז גם אנחנו מדליקים את המנורה בבית הכנסת, פעמיים. גם בערב, גם בבוקר. טעם שאנחנו בכלל מדליקים בבית הכנסת, זה משום פרסומי ניסה. כי הרי לא תקנו לנו חכמים להדליק בבתי הכנסת. איפה? נר איש וביתו. זה התקנה, כמו שמובא בגמרא. אז למה אנחנו מדליקים בכלל בבית הכנסת? הראשונים מסבירים שהטעם הוא, כמה טעמים אומרים על זה? טעם אחד, אומרים מפני שאנחנו כבר לא יכולים להדליק בחוץ. מיום שהאומות, יד האומות הייתה תקיפה על ישראל, שהיה סכנה, שעת הסכנה, אז תקנו החכמים שמדליק בתוך ביתו, מדליק על שולחנו. כמו שהגמרא אומרת, בשעת הסכנה, מניחה על שולחנו ודיו. ומאז נשארה התקנה ככה, שמדליקים בתוך הבית. עיקר התקנה הייתה שהדליקו בחוץ, על הפתח, על הטפח הסמוך לפתח, מבחוץ. ככה הייתה עיקר התקנה. אבל שעת הסכנה, אמרו להם שהדליקו בתוך הבית. ומאז לא שינו את התקנה הזאת. מדליקים תמיד בתוך הבית. ומה היה עם פרסומי נישאה? אבל עיקר המצווה ידעה לפרנס, לפרסם את הנס של הקדוש ברוך הוא. ועכשיו אתה מדליק בתוך הבית. אז איפה פרסומי נישא דרבים? לכן אמרו הראשונים, תדליק גם בבית הכנסת. בבית הכנסת זה מקום שיש בו הרבה אנשים. אז אתה מקיים פרסומי נישא דרבים, במקהלות ברכו אלוקים. ורוב עם הדרת מלך. לכן מדליקים את המנורה בבית הכנסת. יש אומרים שהטעם הוא כדי להוציא ידי חובת מי שאין לו, מי שאין לו שמן להדליק, מי שאין לו יכולת, אין לו בית, אין לו מקום להדליק את המנורה, אז מה יעשה? אז הוא שומע את הברכות בבית הכנסת ויוצא ידי חובה שם. יש אומרים, לא בשביל לצאת ידי חובה, אי אפשר לצאת ידי חובה בבית הכנסת, אבל לפחות פרסומי ניסה יהיה בזה. יש בזה קידוש השם, לסדר את הברכות בפני מי שאינו יודע. שמיעו העם איך מברכים, איך מדליקים, ואחר כך כל אחד ואחד ילך וידליק בביתו. אז נמצא, עיקר המצווה זה בבית. בית הכנסת זה רק הידור משום פרסומי ניסה דרבים, משום קידוש השם במקלות ברכו אלוקים. אין אדם יוצא ידי חובתו בהדלקה שבבית הכנסת, דעת רוב הראשונים. יש אמנם סברה